ניר. היי אפרת. שלום, כאן עמיר שפר מקליניקת שלם לרפואה סינית, והפעם בפינת המומחה שלנו יש לנו מומחית נהדרת, אפרת בזרקון, מטפל בזן שיאצו, והיא תיתן לנו איזשהו טיפ נחמד לכאבי גב תחתון. תודה עמיר, גם על המחמאות וגם על ההזדמנות, על המעניינים. טיפ קטן מעולם זן שיאצו וגם מעולמה של שיטת אלכסנדר. מה שאנחנו הולכים לעשות זה הדבר הכי הכי פשוט, הרבה פעמים כשכואב לנו הגב התחתון, אז אנחנו מחפשים מה אנחנו יכולים לעשות כדי שהכאב הזה ייפסק, כשבעצם הדבר הנכון הוא מה אנחנו יכולים לא לעשות כדי שהכאב הזה ייפסק. אז מה שאנחנו יכולים לא לעשות זה קצת להפסיק ממה שאנחנו עושים ביום, קצת להניח לעבודה הרגילה שלנו, והדבר הכי פשוט זה להניח את הגב. אז אני הולכת להדגים איך מניחים את הגב בכמה שניות, זה ממש ממש פשוט, אפשר לעשות את זה בכל מקום. ההמלצה שלי היא לא לעשות את זה על מיטה, כי אז המזרון הרך יתמוך לנו בגב התחתון, אלא דווקא לעשות את זה על הרצפה או על שטיח, כדי שנוכל לראות את האפקט הזה קורה. אז מה שאנחנו צריכים זה רצפה וכמה ספרים. אז כדי לשכב על הגב, מה שאנחנו צריכים זה רצפה, יש את זה בכל מקום, ואנחנו צריכים כמה ספרים, לרוב האנשים יש. לי יש פה ספרים שלקחתי מהקליניקה של אמיר, הם לא חייבים להיות על זן שיאצו, זה יכול להיות ספר בכל נושא, אנחנו משתמשים בהם כדי לתמוך בראש. אז אני שמה את עולמת הספרים הנחמדה הזאת על המזרום, ואני משכבת על הגב, כשהראש שלי מונח על עולמת הספרים, כפות הרגליים מונחות על הרצפה, והברכיים מוגברות, וזה הכל. וככה אני שוכבת 10-15 דקות, כמה שאני רוצה, כמה פעמים ביום שנוח לי, ואני פשוט מרגישה איך הגב התחתון שלי לאט לאט הקשת הזאת שיש לנו כאן, הולכת ויורדת והגב התחתון מרפה אל הרצפה. למה אנחנו משתמשים בספרים? הסיבה שאנחנו משתמשים בספרים היא כי כרית תיתן לנו תמיכה רכה מדי, ואנחנו רוצים גם לעזור לצוואר להניח. ועוד דבר טוב שהספרים עושים זה שעם הזמן, ככל שאני שוכבת יותר זמן על הרצפה, אני מרגישה שאני צריכה פחות ופחות גובה. ואז אני יכולה פשוט להוציא ספר אחד, ואם הראש שלי מונח נמוך יותר. ואולי עכשיו זה מתאים לי ככה, ואולי בעוד כמה דקות אני רוצה להוציא עוד ספר. אם מאוד מאוד קשה לי לשכב על גב, אפשר גם לשכב לצד. במצב כזה אנחנו צריכים דווקא ערימה יותר גדולה. ואני לקחתי פה כמה מגזינים, אפשר פשוט להוסיף אותם. ואנחנו שוכבים על הצד. שתי ברכיים יכולות להיות אחת על השנייה. וגם בצורה הזאת, לפעמים כשהגב התחתון מאוד מאוד כואב, יותר קל לשכב על הצד, זה לא משנה על איזה צד שוכבים. אני ממליצה לשכב לפחות 10 דקות או רבע שעה בפעם הראשונה, אם יש סבלנות לשכב יותר, מה טוב. כשהגב ממש ממש תפוס וכואב, כדאי לעשות את זה פעם פעמים. אני עושה את זה קודם לפני שאני מתחילה לעבוד. אז לפני סיום, יש לי רק שאלה אחת באופן אישי. כשאנחנו שוכבים על הגב עם ספרים מתחת לראש, האם אנחנו צריכים, יש לנו מטרה להגיע מראש לרצפה או שאפשר להסתפק רק להוציא חלק מהספרים? הרעיון הוא לא שהספרים יגיעו לגובה מסוים, לא צריך להצטיין פה שהספרים יהיו הכי גבוהים או הכי נמוכים, והראש ממש לא צריך להיות על הרצפה. כל הרעיון בספרים זה לתת תמיכה לצוואר ככה שהוא יכול לנוח. בדרך כלל בהתחלה כששוכבים על הגב אנחנו רוצים תמיכה טיפה יותר גבוהה, ועם הזמן, ככל שהשרירים שלנו מרפים ונחים, אנחנו פחות צריכים את התמיכה הזאת ואנחנו יכולים לאט לאט להוציא ספר, אבל אם נהיה בכלל בכלל בלי ספרים, יש סכנה שהצוואר יתכווץ לצד השני, וזה משהו שאנחנו לא רוצים לעשות. אז פשוט להיות בנוח. זהו, מקווה שנהנתם, תרגישו טוב, תעשו חיים. תודה רבה לאפרת על הטיפ הנהדר. תודה לכם שצפיתם, אנחנו נתראה בסרטונים הבאים. אם אתם מעוניינים ליצור קשר עם אפרת, הפרטים שלה מופיעים כאן מצד ימין, ואם אתם מעוניינים ליצור קשר איתי, הפרטים שלי מופיעים כאן מצד שמאל. נתראה.